למה אנחנו צריכים להמשיך את הדבר הזה? למה אנחנו צריכים לראות את הדברים האלה שוב? זה אמור היה להיות אירוע חד פעמי. קבוצה של פעילים חברתיים שמקריאה מעל בימת התיאטרון את פרוטוקול ועדת הכלכלה של הכנסת שדנה בנושא תמלוגי הגז. הביטוח האמיתי הוא על השאלה לכמה יעלה ועל מה יחול. נשמע עכשיו את מר תשובה, אני מבקש מכולם לעמוד לתמוד תשובה. מה שנראה על פניו רעיון מוזר הסתבר כשלגר. הקהל שאג מצחוק, מחא כפיים בספונטניות וביקש הופעות נוספות. אתה רואה שם אינטרסים, אתה רואה שם יצרים, אתה רואה שם דמגוגיה, הרבה דברים שמרכיבים דרמה טובה. השבוע היו עלי המחזה במסגרת מתחת להר, פסטיבל לאומנות ציבורית חדשה בירושלים. הולכים להיות, נראה לי, המון אנשים. שלי יחימוביץ' הודיע, חבר כנסת שלי יחימוביץ' הודיע שהיא תגיע והיא דחתה חוג בית בשביל זה. השר שטייניץ ביקש איתנו הזמנה רשמית. הישיבה המקורית הייתה אחת הדרמטיות שידעה הוועדה בשנים האחרונות. אתה יודע כמה מיליארדים זה? חצי שנה לאחר הקמת ועדת שישינסקי לבחינת המדיניות הפיסקלית של ישראל בנושא משאבי נפט וגז, וחודש לפני פרסום מסקנות הביניים, התכנסו חברי הוועדה לדון בתמלוגי הגז. בארצות הברית התמלוגים 12.5% במים, תן לי לגמור. יונתן לוי, מחזאי, משורר ומורה מטבעון, צפה בישיבה המקורית בשידור ישיר בטלוויזיה. במסגרת הפעילות החברתית שהוא מארגן יחד עם קבוצת מורים מבית הספר, החליט להעלות הקראה מאולתרת של המחזה. בדרך כלל סאטירות או כל מיני הצגות פוליטיות הן מאוד כבדות ומאוד משעממות ומולות הרבה כסף ולוקח זמן להפיק אותן ואף אחד לא הולך אליהן. כשאתה עושה איזה מין הצגה שהיא מעכשיו לעכשיו, אז אתה יכול בעצם להפנות זרקור לעניין בוער. בעקבות התגובות הנלוות פנה לוי לידידיו מקבוצות מעיין וגריל התרבות והציע להעלות את המחזה גם בתל אביב. וחשוב לנו גם שזה יהיה צעיר ושזה יהיה מושך, שידבר איכשהו לקהל הצעיר, שלא יהיה דיון בכנסת משמים, ואז אף אחד לא רוצה לדעת, למרות שזה עתיד של כולם, זה מיליארדים של שקלים. התרחש בכנסת ישראל מחזה שהוא באמת מחזה אבסורד. לא היה שום דיון על הגז והנפט. לחלוטין לא היה שום דבר על הנושא הזה. על מה ראוי שהמדינה תיקח, כי הם דיברו על טילים מאיראן ועל חיזבאללה ועל בעיות ביטחוניות. הכניסו פנימה טרור, איראן, ביטחון, רחבו על הגל האנטי-שמאלני ואפילו הייתי אומרת אנטי-הומני שקיים היום במדינה כדי לשרת את המטרות האלה. כולם שם מנהלים סוג של קרקס מאוד מאוד מזעזע ומשעשע. מי שלא יספיק להגיע להצגה בירושלים יוכל לרכוש את המחזה בחנויות הספרים תמורת 20 שקלים. יותר ויותר אנשים נחשפים, אנשים קונים את הספרון הזה, אנחנו מקבלים תגובות מפוליטיקאים, מציבור, וזה מראה שפעולה אומנותית כזאת היא גם יכולה לעשות עבודה חשובה לנושא הפוליטי. לא יודע, יש לי רגשות מעורבים, זאת אומרת, שלחו לי את זה וקראתי את זה, ואפשר לראות למה עשו מזה הצגה. זה נראה לך משהו שכדאי להפוך אותו למסורת? לקחת דיונים של ועדות בכנסת ולהעלות אותם על הבמה? אני רוצה לומר לך בכנות, אני מקווה שלא יהיו מקרים כאלה שאפשר יהיה להפיק ממחזות מהסוג הזה. זה לא משהו שמוסיף כבוד לכנסת. זה חשוב מאוד, לא בשבילי, אני לא חשוב, מדינת ישראל פה.